כל שמחה אנחנו מתחילים מזיכרון ירושלים, נזכור שהשמחה השלמה בניין ירושלים בניין בית המקדש. אם יש Yes, sir.
זכור לטוב שיגלה במהרה בימינו ויבשרנו בשורות טובות, אמן. אליהו והתפילות עולות ישר תחת כיסא הכבוד. כל אחד מאיתנו ינצל את הרגעים האלה להתפלל לרפואות, לישועות, להצלחות בכל התחומים, בכל המבונים, לפרט ולכלל. Oh, my God.
חלקנו צורנו, ציווה להציל את ידידות שראינו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה אדוני, קורא את הברית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את ילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. ברק לג'נד, בן גדעון, יצחק הלוי, ישמחה ויוצאך על הצו, דגל עמו בפרי ביתנה, ככתוב ישמחת אביך, ואיבכם בדגל יולדתך, ונאמר ובוא, לייך ברך מתחזק, מתבודדת לדמייך, ואומר לך, ולמייך, ואומר לך, ולמייך, ונאמר זכר ולמריתו, דבר ציווה ללבדוק, השקר על דברם ושמורתו לישחק, וימידי על יעקב וחוק לישראל ברית עולם. ונאמר ויאמר לאברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים, הודו אדוני כפיתום, כדי עולם חסדו, הודו אדוני כפיתום, כדי עולם חסדו. ברק לג'נד, בן גדעון, יצחק הלוי, ושנה גבי על הזה הקטן גדול יהיה, כשם שנכנס לבי, כן ייכנס לתורה ולחופה, ולמעשים טובים מן העבר. מי שמירה אחותנו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך וירפא ויחזק וישמור וימצוא את האישה היולדת שושנה גבריאלה, בת רבקה חנה, ואת בנה שנולד במזל טוב. ברק רג'נד. ברק רג'נד. רג'נד, עם למה? רג'נד. בעבור שכולנו מברכים אותם ברפואה שלמה. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה, שרה, רבקה, רחל ולאה, יברך
את כל החולים, את כל החולות, ובכללם את הסבתא. בת גולדה. בעבור שכולנו מברכים אותה ברפואה שלמה, בזכות אליהו, מלאך הברית, רפואות וישועות קרובות לבוא. השתם הגלנו הקרים ונאמר אמן. שמלאך אבותינו, אמר יצחק ויעקב, משה, אהרון, ושלמה, יברך את כל הקהל הקדוש הזה, האל ימלא משאלות ליבם לטובה. האל, הזקוקים לזיווג גגון, האל ישלח את זיווגם במהרה. הזקוקים לפרי בטן, האל ימלא משאלות ליבם בבנים ובנות. האל יסיר מגפות ווריאנטים מכל הסוגים מישראל, ועל כל יושבי חבל. אמן. רצון ונאמר אמן. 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 If you could do video for other people. Thanks everyone, we're gonna disconnect. Bye.